יש איזושהי נטייה אצל אנשי שמאל לחשוב שבגלל שהממשלה היא ממשלת ימין, אז אנחנו נידונו לעשות דברים רק בחברה האזרחית. אנחנו אומרים, אקטיביזם זה לא מספיק. אנשי שמאל, צעירים שמאמינים בשוויון, בצדק חברתי, בציונות ליברלית, צריכים להיות בעמדות מפתח, צריכים להיות בעמדות השפעה, בפוליטיקה, בשלטון המקומי, באותם מוסדות שבתוכם מתקיים המאבק על הנשמה של החברה הישראלית. שמאל מבחינתי זה קודם כל שוויון. זה התפיסה המוזרה הזאת שאומרת שאם אדם טעה בחייו, אם הוא פותר, אם קשה לו, הוא לא צריך להיות מושלח לרחוב ולהיות רעב ללחם. זאת התפיסה שיש כאן מדינה, והמדינה הזאת צריכה להיות מדינה שלוקחת אחריות על האזרחים שלה. בניגוד לשני העשורים האחרונים של הפרטה ושל התפרקות של המדינה מהמחויבות שלה לחינוך, לבריאות, לרווחה, לדיור, לשוויון לכולם, אני מאמין ששמאל צריך לדאוג לזה שתהיה כאן מדינה שדואגת לכולם, שפורסת רשת ביטחון מעל כולם, יהודים וערבים, נשים וגברים, אותו דבר, שוויון. קרן ברל כצנלסון במכללה החברתית-כלכלית הם גופי שמאל. אנחנו עוסקים בעצם בשני דברים מרכזיים. קודם כל, אנחנו מנסים לפתח ולגבש את הרעיונות המובילים של המחנה שלנו. הדבר השני זה שאנחנו מפתחים שורה ארוכה של תכניות מנהיגות. אנחנו עובדים עם צעירים שצריכים להיות במערכות השפעה בחברה הישראלית. הקרן החדשה תומכת בפעילות שלנו משנת 2004, זה בעצם שנת ההקמה של המכללה החברתית-כלכלית, תקופה של לעסוק בצדק חברתי ומדינת רווחה, זה היה לא ממש פופולרי. אנחנו תופסים את התפקיד שלנו בתור ארגון חברה אזרחית, לא רק ביצירה של אקטיביזם ושל מודעות, אלא בעיקר בהכשרה של אנשים לתוך עמדות מפתח, לתוך המדינה.